די, אני לא יכולה איתך. שנייה, די, נו, זה עינוי שמש. מה, אני אומר, זה יהיה לך מהמם הרס. אבל עשיר את זה בסינית, איזה רס. זהו, אף אחד לא נוגעת יותר בשיער, אתן שתיתם יותר מדי. למה? אבל יש לך שיער מהמם, הוא יפה כל כך רך, נעים עם לב הרע. תודה, חילי, גם שלך. באמת? תודה. בונה, איזה שיער יש לרני אביב, איזה מהמם. תראי, מספיקה. חילי, לא מספיקה, שמש, תגיד לה שלא מספיקה. אבל את כן. לא מספיקה, זה כתום של ההתנתקות. אז מה, תמרה? את בתולה? לא, חילי, אין לך אלוהים בשיט. סליחה, תמרה, אלוקים. מה, אפשר שום, מה בסך הכול שאלתי? לא, אין לך סק, אין. כולה רציתי לדעת אם היא דתייה, דתייה, או דתייה שכבר באו בה, זה הכול. תרגי, לא באו. לא באו. לא, אצלנו לא עושים את זה עד החתונה. אבל מה, לא בא לך כזה... לא, אבל לי אין טקט, נכון? מה זה לא בא לך כזה קצת? לא, זה ממש בסדר מבחינתי. חוץ מזה, זה נורא יפה בעיניי שזה שאת מתחתנת איתו הראשון שלך בכל דבר. חבל שלא פגשתי אותך בגיל 15. אבל מה, בטח בנים התאהבו בך בטירוף. כל מיני צעירים חתיכים וקטנים עם אוסי ענק. אוסי ענק. כן, האמת שיש אחד, אבל לא... Hold it? Hold it? רגע, ונעבור אלייך שמש פרוס. ספרי לנו, כמה גברים או בנים או גבר גברים חדלו או חדרו לאטמוספירה שלך ביוטח שנותייך? יוטט. יוטט פנים? יוטט שנותיי, אבלות. חשבתי בנים. נו כמה? בנים או בנות? אוי. שמה ישראל נראה שיש לי שם. בואי אלי, יפגן. טוב, כמה את צוחקת? עם כמה את היית? לא כולל בני דודים ממשפחת בעניי. נו, דברי. אני זוכרת שהיה את אודי, את שי, את גיא, את דניאל, את אופיר, את תומר, את דוד, שדוד היה זה. משהו בין 28 ל-18, אולי פחות, משהו קרוב יותר ל... אפס? משהו כזה, נראה לי משהו בסגנון. כן. זה, כן, פתיחה, אני לא מאמינה שאני בגיל 19.5, כאילו, זה לא שלא היה כלום. לא, היה בקטנה, אבל כאילו לא ממש, את יודעת. חני, אני מאוד גאה בך, ואת רואה שמש, אפשר להתאפק כשרוצים, יס. איך מה להיות גאה בי, זה לא שאני התאפקתי, זה הם שהתאפקו נורא הנבלות. טוב, עוד מעט אלינור, תבוא לפה ואת אלכס, אתה ממוצע לאיזה... 300, 400. אולי 500, 620. מה מצחיק? שזה בית.